שלום לכם, אנחנו כאן בשידור ישיר מרחוב עזה בירושלים, פינת רחוב בלפור, ומאחורינו ההפגנה מצור על בלפור. שימו לב לשלט שקרא למפגינים להגיע, מצור על בלפור, הכוחות המיוחדים, משמר הלילה, תתכונן לבלתי צפוי, אומרים לנתניהו. ואנחנו נהיה כאן בשעה הקרובה עם כל מה שקורה. הם פשוט איבדו את הראש, זאת התחושה לפחות מההזמנה הזאת, ונראה איך זה יתקדם פה. אני רוצה להציג לכם, או מי שלא מכיר, דוקטור איתן לסרי, מומחה לממשל, מנהל ציבורי וכלכלה פוליטית, ולשעבר יועץ בכיר לראש הממשלה. שלום. ערב טוב לך, ערב טוב לכולם. כן, טוב, אז בוא נתחיל עם הדבר הזה. הצלחנו קודם להוציא מישהו שניסה להפריע לשידור שלנו, אני מקווה שהשידור הזה יעבור בשלום, שאני לא אחטוף מכות כמו שקרה פה לפני יומיים. מה אתה חושב על הדבר הזה? קודם כל, הפעם הצמידו לך בוגר צנחנים שיכול להגן עליי. עכשיו אני רגוע. למקרה שתהיה פה איזושהי התקפה, אז אני כאן. חגיגה לפוליטיקה, חגיגה לתקשורת. אני בעד הפגנות, אני בעד זכות הבעת עמדה, אבל אני נגד. כן. אני נגד שימוש של ההפגנה בניסיון לעשות אנרכיה וניסיונות הפיכה. תקשיב משהו. אני הייתי פה על המדרכה הזאת כמפגינה מגיל 10. הכוחות המיוחדים לנתניהו ומצור על בלפור, ותתכונן לבלתי צפוי, והשחור אדום הזה, זה הכוחות המיוחדים של האנרכיסטים. זה הכרזת מלחמה, זה מעיד קצת מי עומד מאחורי ההפגנות הללו. אנשים כמו יאיר לפיד, שלא מתחשבן כרגע מבחינת התוצאות של הבחירות שהוא הפסיד. אהוד ברק, שהלך כמה פעמים למערכות בחירות נגד נתניהו והימין והפסיד, הוא אחד המממנים של ההפגנות הללו, וזה חמור מאוד. הצבעים והכותרות מכריזים מלחמה, זה לא הפגנה לניצול הזכות להפגין, זה ניצול הזכות להפגין כדי לנסות הפיכה, זה ניצול הזכות להפגין כדי ליצור אנרכיה. עכשיו תשמע, זה כאילו לא היינו בבחירות לפני כמה, 4 חודשים, ועומד פה אדם מכובד עם דגל שחור על הדגל ישראל, שאני אומרת לעצמי, כלומר, זה חוסר קבלה של החלטת הבוחר, והחלטה לשנות את הממשל לא דרך הקלפי. קודם כל, אני שמח שהוא מחזיק את דגל ישראל. בהרבה הפגנות של השמאל לא ראיתי דגלי ישראל, אז אני שמח שהוא מחזיק את דגל ישראל, ואני שמח בו. אתה רוצה להצטרף בו? זה שהוא מחזיק דגל ישראל ודגל שחור, אני קורא להם חברי נציגי דאש בישראל, אני לא אוהב את זה. אנחנו לא במדינה שחורה. מי אדוני? מי אדוני? מי אדוני? אני עברו מכפר אופין. עברו, רגע, אל תסתיר עם הדגל את עצמך. עברו מכפר אופין. עכשיו אני שואלת אותך. אתם יודעים איפה כפר אופין? כן. ליד נתניה. עכשיו? בשרון. לא, אתה רואה? לא, כפר אופין. ארץ ישראל, ארץ ישראל. די, די, בסדר. כפר אופין זה עמק בית שאן. עמק בית שאן, סליחה. אל תהיה לי גיבור כזה גדול, על דאעש ועל עניינים. קודם כל תדע מה שבארץ ישראל. נקבל באהבה. עברו. בעבר. דגל שחור, זה לא נראה לך למה אתם מתפסים לדברים לא חשובים? זה מאוד חשוב. לא, חשוב מה קורה בארץ הזאת. אתם מתפסים לצבע של הדגל. אנשים מרגישים שחור בנשמה. כי פה מישהו... אבל אתה מסתיר את עצמך. אם אתה רוצה שיראו אותך, תזיז את זה. אנשים מרגישים כמו הדגל, שחור בנשמה. כי ביבי לא זכה בבחירות, כבר 3 פעמים לא הקים ממשלה. עשה קומבינציה. אז מה, אין פה ממשלה היום? יש פה ממשלה. אבל להגיד שהימין זכה בבחירות זה לא נכון. מצד שני... אבל יש ממשלת אחדות, אין ממשלת ימין. מצד שני, אנחנו אומרים, עם כל הכבוד, בית משפט זה, יש דברים שאין עליהם ויכוח. הרי ביבי חבר בעובדות הודע. הוא הודע שהוא קיבל מתנות, נכון? זה לא כל כך חשוב, יש הליך משפטי שהוא עוד לא הורשע. אבל הורשה. אנחנו טוענים... אבל רגע, אני רוצה להגיד לך משהו. אם אתה רוצה שיראו אותך, תזיז את הדגל, לא. ואז נוכל ביחד לא, לנהל את זה, אחרת זה לא הלך. אברום, אברום, אני שמח שבאת עם דגל. אברום, דבר. דגל ישראל. אמרת שאנחנו מדעת. לא, דגל ישראל. אתה עם חולצה, אין מצב. למדתם מביבי, אתם הערוץ של אורי. אברום, אתה אומר, אין... ערוץ 20 זה של ביבי. אברום, אני שואלת אותך. אתה עם חולצה, אין מצב. כן. אתם החלטתם שהוא לא יהיה ראש ממשלה למרות שהיה בחירות. אנחנו החלטנו. רגע, מה זה הכוחות המיוחדים? מה זה מצור על בלפור? מי אלה? איפה הם נמצאים? האם אתם מתכננים הפיכה אלימה? כי זה? לא. זה מה שזה נראה. לא. מי עושה פה אלימות? אני שואלת, מה אתם... לא, ממש לא אלימות. מה אתם מתכננים? מה זה משנה? מה התכנון? שום אלימות. שום
שום אלימות. שום אלימות, אפס אלימות. אז מה זה היה שאני חטפתי פה מכות לפני יומיים? מי נתן לך מכות? נשים ש... שתי פעילות שלכם. שתי פעילות שלכם, כן. איך את יודעת שם שלה? כן, כי עירה. כולם ראו את זה. הם קראו פה תמונה של נתניהו, ורציתי לצלם אותם, והם נתנו לי מכה. אתה רוצה להתנער מזה? אז בוא תגיד את זה. לא, אם אני מתנער. חד משמעית מתנער. אבל אני גם ראיתי, ואני פה בהפגנות האלה הרבה, שבאים אנשים... נקרא להם ביביסטים או ימנים, ומשלבים ומחיימים את הגזרה. אז אני אשמה? לא. אולי מי שיקרא אותך זה מישהו מצד ימין? לא, לא. זה שתי נשים שעם החולצות האלה. עכשיו, דבר אחרון לסיום. תהיה מזה לחלוטין. יופי. עברו, שאלה אחרונה לסיום. כמה זמן אתה נלחם בבנימין נתניהו? כמה זמן אתה נלחם שהוא לא יהיה בשלטון? אני לא נלחם בנתניהו. כמה זמן אתה מפגין נגד נתניהו? אני לא מפגין נגד נתניהו. אמרת, אתה מפגין קבוע, אתה מגיע לפה הרבה. כמה זמן? כמה זמן? אתה תיגע לדבר? אני מפגין נגד השחיתות. אוקיי, כמה זמן? שנים. מתי התחלת? 77? 75? אז עכשיו אני שואלת אותך, שנים אתה נלחם נגד הממשל של נתניהו. מה קרה עכשיו? זה קשור לקורונה, לא קשור, כי אמרו לי שזה לא קשור לשמאל וימין, זה רק הפגנה של אנשים שרוצים פרנסה. אבל אתה שנים נלחם נגד נתניהו, אז מה קרה פה? מה שקרה פה, שאנשים הבינו, כנראה, כן. פרשנות שלי, אולי היא לא נכונה, כן. אנשים מבינים שהקורונה נוצלה ניצול ציני לטובת הפוליטיקה של ביבי. אולי אתם מנצלים את הקורונה ניצול ציני כדי להעיף את ראש הממשלה. אתם מדברים על זה שזה כאילו הפגנה רק בשביל הפרנסה, והנה אנחנו רואים שאתה כבר שנים נלחם. אנחנו לא אמרנו שזה רק על הפרנסה. אני בחיים לא אמרתי את זה. אברום, תודה רבה לך שהיית איתנו. תודה לכם. משוחרר. אתה היית בשידור חי עכשיו. תהיה בריא. תהיה בריא. גם ישבת פה, גם התראיינת, ועכשיו אתה אומר שזה לא כבוד להתראות. כל טוב. אני חושבת שכיבדנו אותך לפחות, אתה יכול גם לכבד אותנו. לא כיבדנו אותך? יאללה, תודה. כל טוב. התראיין דוקטור איתן לסרי. אמרתי, הדגל שלכם מזכיר לי את הכוחות של דאעש. אתה יכול לומר לי אולי שאלה קטנה, מי מממן לכם את כל הפעילות הזו? מי מממן לכם חמישי, שישי, שבת, נסיעות, אוכל, פינוקים? אף אחד, אין מימון. אתה עולה בעצמך, מכספך, אתה מפסיד עבודה, מסתכן בקורונה, מסתכן בקורונה ויושב כאן. אתה לא מאמין. יאללה, אנחנו חייבים לסיים. תהיה בריא, תהיה בריא. אני מעדיף את הדגל הלבן, אני מעדיף את הדגל הכחול לבן שהנפת, תישאר איתו, תהיה נאמן למדינה שלך. אני לבש היום כחול לבן. תהיה נאמן למדינה שלך. לא צריך את ההסבכתה שלך. תודה רבה, עברו, כל טוב. אוקיי, אנחנו עכשיו, אם הוא יזוז מהמצלמה, אנחנו נצא כרגע להפסקה ממש ממש קצרה, איתן, בסדר? נצא להפסקה קצרה, מיד חוזרים. ונשוב. אוקיי, אנחנו חזרנו אליכם כאן מרחוב עזה בירושלים מול בית ראש הממשלה, דוקטור איתן לסרי. אני טוב. רוצה לכבד אותך קצת באלכוג'ל. תודה רבה, אנחנו תודה פה באמצע התקהלות המונית, זה קצת מלחיץ בלי המסכות, ומאחורינו הרבה מאוד אנשים, והלל ביטון רוזן. שלום. שלום, ערב טוב. אז תכף נגיע לעדכונים לגבי הסגר הצפוי, מה מתכננת הממשלה. קודם כל, איתן, על ההפגנה הזאת ועל זכות ההפגנה, אנחנו יודעים שההפגנה זה דבר מאוד חשוב בדמוקרטיה מצד אחד. מצד שני, אנחנו לא בתקופה רגילה, אסור להתקהל יותר מ-20 אנשים, ולא, לא, לא, זה מפריע, מפריע. אתה באמצע שידור. לא, נתנו, אבל זה מפריע. זוז בבקשה. עכשיו, במשך, אתה מצב חדש שלך התראיין. אה, לא, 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 זה. לא, לא, לא הבנת את השלט. תכף זה, בסדר, מיד. אני אענה לך. אני מכבד את זכות השביתה, ואני רוצה לומר לך, כשיש לך שר משפטים, שמגבה בכל מקרה, כל מהלך של הפרקליטות, שאומר, יהיה להם זכות להצביע, להופיע ולהפגין, ואני מכבד אותם, ואני גם מכבד את זה, אבל תקבע כללים, תשמור על הכללים. ההידבקות פה יכולה להיות אדירה ומהירה.
ולכן אני בעד זכות ההפגנה, אבל אני בעד להקצות כללים ולקבוע מרחקים בין אנשים. אבל אי אפשר, כשאתה מביא אלפי אנשים, אי אפשר לשמור שני מטרים, מסכות עוד מילא אפשר לריב הזה, אי אפשר לעשות את הריחוק החברתי, וודאי שכשנשכבים על הרצפה, כמו שהיה כאן לפני יומיים, ושוטרים צריכים לשלוף את האנשים, אני מצטער לומר לך, זה חיכוך, זה גם סכנה של השוטרים שנמצאים. אני מצטער לומר לך שבשלושת ההפגנות שהיו השבוע, המילים ריחוק חברתי, שמירת מרחק, שטיפת ידיים ועטיית מסכות הם בעננים. הם לא היו בשטח, אנשים רצו מלחמה, אנשים רצו להרוס, לפגוע, אנשים רוצים להפיל ממשל, ואנשים אגרסיביים משתמשים בזכות השביתה על גבם של אלה שמתלוננים על המצב הכלכלי, שמותר להם להפגין, ואני מבין אותם, על גבם מנצלים את זה, אותם חסידי הדגלים השחורים של דאעש שקראתי להם, ומנסים להביא פה הפיכה. כן, לא הייתי, באמת אולי אני הוא נפגע להם. מזה, אז, אבל בסופו של דבר הטקסטים, הצבעים, הכוחות המיוחדים, איך זה, תתכונן לבלתי צפוי המאיימים על נתניהו, מצור על בלפור, כל הדברים בכוח. האלה. יש פה שימוש באיומים, שימוש בכוח, ואני מבטיח לך שאחרי ההפגנה הזו בערב או מחר, את תראי יציאה לתוך ירושלים וחזרה על אותם מעשה. עכשיו אני אגיד לך עוד דבר הרס. שמטריד אותי, ואני דיברנו לפני כן וסיפרת לי שגם אתה פגשת בזה. אנשים שכותבים בגלוי בקבוצות וואטסאפ ואחרים, אנחנו חושבים שרק באלימות נוכל להעיף את נתניהו. תספר על הדוגמה שאתה הייתה לי הזכות לסייע למעל 15 ארגונים לחזור לשגרה ולקבל סיוע ממשלתי ולהבין אותם במצבם הכלכלי. אחד הארגונים שלא הצלחתי לסייע להם היה דווקא נציגי האולמות והברים מועדונים. נוכחתי באחד המפגשים, ישבו שם כ-20-25 אנשים, היה שם יועץ אסטרטגי שאנחנו יודעים שעבד עם המשטרה ועבד נגד הממשלה. ליאור חורב. וכן, את אמרת, ובזמן שישבנו שם, עשו סבב שיחות, וארבעה הראשונים שדיברו אמרו, אנחנו בעד להחריף, לשבור, להרוס, לפגוע, רק הרס שהוא גרוע יותר ממה שעשו הפנתרים השחורים, יביא את המשטרה להתקפל ואת הממשלה הזו ליפול. כששמעתי את זה, יצאתי משם. כלומר, הם בקבוצה של אנשים, אפילו לא בחשאי ולא שום דבר. מדברים בקול. אמרו, אנחנו הולכים לשבור חלונות כמו שראינו בארצות. מדברים בקול. ואני קמתי ויצאתי, הייתי עם נציג המסעדות, מנכ"ל איגוד המסעדות שבעצמו קם איתי ואמר לי, בוא נצא החוצה. יצאנו החוצה משם. מה עשה ליאור חורב? אני לא שמעתי אותו מדבר, אבל הוא ישב שם בין ה... שמע, זה חמור, כי זה... בין היועצים. זה קושר פה כמה דברים. אנחנו לא ביקשנו את התגובה שלו, אבל כדאי זה בן אדם שנלחם ב... כדאי להעלות אותו ולשאול מה הוא עשה שם ומה הייתה תרומתו. טוב, אנחנו ננסה לעשות את זה בהמשך, וכמובן שבהמשך נדבר עוד על ההפגנה כאן מאחורינו, אבל כל הדבר הזה קורה כשמה שמעניין מאוד את הציבור, חוץ מרק לא ביבי או רק כן ביבי, זה הקורונה, ההתמודדות הכלכלית וההתמודדות הבריאותית. הלל, קודם כל אלכוג'ן, יפה, אנחנו לא נשכח את זה. היום קבינט קורונה מתכנס ומדבר על סגירות בתי ספר, ביטול הקייטנות של החופש הגדול של בתי הספר, סגר בסופי שבוע, מלחיץ. כן, אז נכון לכרגע אנחנו באמת מדברים על החלטה לבצע סגר, יציאה מהבתים עד 100 מטרים, מה שאנחנו זוכרים מאמצע מרץ ועד לקראת תחילת מאי. זה כרגע עומד על הפרק. ככל הנראה זה לא יתקף לסוף שבוע הקרוב, בגלל שלפי חוות דעתו של היועץ המשפטי לממשלה, מדובר בהליך חקיקה שצריך לעבור ואין זה בסמכות הממשלה בלבד. יתרה מכך, אנחנו מדברים על צמצום ההתקהלויות במקומות סגורים לעשרה אנשים בלבד, מה שבעצם לא נוכל לאפשר את קיומם של מסעדות, של מקומות בילוי, כל הדברים האלה. אגב, כל הארץ תהיה בסגר, אבל המפגינים יוכלו להמשיך, אולי שהמסעדות יעברו להפגין. נכון, כרגע באמת הפגנות ומחאות הן מוחרגות, אז זה באמת בעיה נוספת. גם כידוע בכיכר רבין
היה חולה קורונה מועמד באותה הפגנה המונית שהיו בה עשרות אלפי אנשים. יתרה מכך, אנחנו יכולים להגיד שבתי הספר של החופש הגדול מיום ראשון מבוטלים כל מסגרות החינוך. זה כבר אושר? זה כבר אושר, זה השם יעזור. אישור כמובן נוסף הערב, מתכנסת הוועדת שרים בשמונה וחצי, אבל זה, אין על זה חולק. מה שאנחנו כן יכולים להגיד, שלצערנו הרב, לצערנו הרב, יש עדיין עימותים בתוך הקואליציה, בתוך השרים, לגבי הטלת הסגר החלקי. בתי המלון למשל לא נסגרים. אנשים שרוצים לנסוע לחופשה בבית מלון יכולים, גם למשל בסופי שבוע שכנראה יהיה בהן סגר, רק פשוט הם לא יוכלו לצאת מהמלון. זה יהיה כמו הבית שלהם. בריכות, אבל בריכות יהיו פתוחות, אבל אנחנו שומעים כרגע גם את אסף זמיר, גם את יובל שטיינץ, כל מיני שרים שכרגע אומרים אנחנו באים לסוג של קרב היום להילחם על הסגר, ופשוט לא מקשיבים למה שאומרים בכירי משרד הבריאות. חשוב להגיד שרק אתמול יולי אדלשטיין אמר שאם לא יהיה נס רפואי אנחנו הולכים לסגר כולל. על פי הערכות שכרגע של בכירים במשרד הבריאות וגם של אמן, אנחנו עלולים להגיע למצב של כ-20 נפטרים ביום כבר בתקופה הקרובה, ומזה רוצים להימנע בכל מחיר. כמה נדבקים יש ביום עכשיו? אנחנו אתמול שברנו לצערי שיא חדש, וב-15 ליולי, שזה אתמול, היו 1,758 נדבקים חדשים, והמספרים רק עולים. החולים הקשים חצו כבר את רף 200 החולים, יש כרגע 206, ולצערנו, לא שהעקומה לא הופכת להיות שטוחה, היא רק עולה ועולה, וזה כרגע מה שעומד לנגד ממשלת ישראל. כן, אנחנו יודעים שאיטליה שחטפה מאוד מאוד קשה, הם במצב יותר טוב משלנו כרגע, וזאת ככל הנראה כיוון שלא חזרו לבתי הספר. עכשיו, יש פה פרדוקס, כי מצד אחד דחפו בהתחלה לחזור לבתי הספר, לחזור להניע את הכלכלה, ועכשיו כשיש נדבקים, אז אנחנו אוכלים את הכובע, מה שנקרא. אני רוצה להרים את הראש אבל ולהעלות רגע למצב הבינלאומי. ארגון הבריאות העולמי אומר, ככה כדי שישמע, ארגון הבריאות העולמי אומר שהמצב רק הולך ומחמיר. מדינות שלא פעלו בהתאם לכללים הלכו אחורה. ומנכ״ל איגוד הבריאות העולמי אומר השבוע שהמדינות האלה יצטרכו להיכנס לסגר מוחלט כדי לחזור למדדים שהיו בעבר, והם משם יכלו לטפל כמו שאנחנו עושים כרגע בישראל. אי אפשר להתעלם מזה, עשינו טעות, היינו צריכים לצאת לפתוח את השוק בהדרגה ולא במכה אחת. אנחנו עם ישראל, כשראש הממשלה אמר תצאו ותחזרו לעבודה ולבלות, הוא לא התכוון לכך שיהיה שבירת כללים ומוסכמות, אלא לשמור על התנאים. אני חושב שחרגנו מכך ואנחנו משלמים על זה מחיר יקר כעת, אני מקווה לא יקר מדי. בואו נדבר על ההטבה הכלכלית שנתניהו משחרר אתמול במסיבת עיתונאים. מסביר שאי אפשר לעשות את זה דיפרנציאלי. אם רוצים לתת, להזרים כסף למשק מהמדינה בצורה מהירה, אי אפשר להתחיל לעשות מערכות שיתחילו לבדוק מי צריך ומי לא. משחרר בבת אחת. תוך כמה זמן זה אמור להיות בחשבונות הבנק? אז כבר בשבוע הבא, אבל גם על המהלך הזה יש שוב ביקורת. עיתון כלכלי מאוד בכיר כתב רק לפני כשבועיים שבבריטניה העניקו מענקים, כן, של אם אני טועה 500 לירות סטרלינג לכל אזרח. וכאשר נתניהו, ואז הוא כמובן אמר נתניהו כך דוגמה, ואתמול לאחר הפרסום, זה מה שאגב נתניהו שיתף אותו בעצמו בעמוד הפייסבוק שלו, תקף שזאת לא הדרך הכלכלית הנכונה להתנהל. אז איתן כיועץ לראש ממשלה לשעבר, הוא יכול לצאת טוב? כלומר, הוא סוגר זה לא בסדר, הוא פותח זה לא בסדר, הוא לא נותן זה לא בסדר, הוא כן נותן זה לא בסדר. צריך לומר את האמת, כמעט כל מה שנתניהו יעשה הוא יצא רע, הציבור, אותו ציבור שנמצא מאחורינו ואותו ציבור שאני קורא להם מכחישי קורונה, יעשו הכל כדי להפיל עליו את התוצאות. כשהוא לא שחרר, אמרו תשחרר כסף, למה אתה מחזיק אותו? תשחרר. אז הוא אומר יש פרמטרים שהאוצר קובע ולוקח זמן מנתינת ההוראה לביצוע אצל אגף התקציבים. אז אמרו תשחרר בלי הגבלה, קודם כל תיתן, אחרי זה תעשה חשבונות. אז החליטו ללכת על זה. למה אתה מפזר כסף? למה אתה מפזר כסף? למה בלי חשבון? אם ראש הממשלה ייתן הוראה עכשיו לאגף התקציבים לבצע תהליך דיפרנציאלי, ייקח זמן. זה לא פעם ראשונה שהם מפריעים לנו טוב, לשידור הזה, אני מקווה שממשיכים לשמוע. אנחנו יודעים להגביר, כן, את הכל. אם ראש הממשלה ייתן הוראה לאגף התקציבים לעשות תהליך דיפרנציאלי של אזרחים לפי מעמדות ורמות, לא נגמור עם זה בחודש הקרוב. ולכן בא ראש הממשלה ואמר, קודם כל אני אשחרר את מה שאפשר לשחרר ברמה של 750-3,500, יקבלו מי שיקבל,
בינינו, מי שעשיר ולא זקוק לסיוע הזה, תמיד יכול להעביר לשכנו או חברו, או עמותה כלשהי שהוא מכיר. תפסיקו לבכות, תפסיקו להתבכיין. אם הוא עושה את זה הוא לא נכון, אם הוא עושה את זה הוא לא נכון, תגידו מה אתם רוצים. עכשיו, אנחנו רואים שגם הביקורת על נתניהו היא משמאל, פתאום השמאל הסוציאליסטי נגד זה שיחלקו כסף לעם, וגם מימין. בנט, שמעתי אותו בריאיון עכשיו בגלי צהל, 40 דקות של שטיפה על ההתנהלות של ראש הממשלה. עכשיו, ככל הנראה יש מה לתקן בהתנהלות של הממשלה. השאלה אם אתה מזהה פה דבר אמיתי, אותנטי, או שזה פוזיציה? קודם כל, בנט הוא בנט. בנט רואה את עצמו, בנט חבר אופוזיציה היום, קשה לו לחבור לליברמן, לפיד ולמפלגות הערביות. זה לא יוצר... קשה, זה לא הדנ"א שלו. לא, אז הוא יוצר לעצמו, הוא בנה לעצמו קורונה, מה שקרה, קבינט קורונה, חליפי? ממשלת צללים כן. כזאת חלופי, כן. הוא מקיים דיונים, כאילו שהוא שר הביטחון, הוא מוציא הודעות, מקיים מסיבות עיתונאים. אני חייב לומר לזכותו, בתוך הטיפול בקורונה הוא היה בין הראשונים שזיהה את הכניסה למלונות ואיסוף אותם חולים במקום אחד לטיפול מיידי. יאמר לזכותו כשר ביטחון, הוא עשה את זה בזמן קצר. אבל הוא אומר שלא עושים את זה, וזהו לחלוטין צודק. כרגע צריך לשקול את זה לדעתי, אבל אם ניקח את בנט הפוליטיקאי, הוא יוצר אלטרנטיבה לנתניהו ולגנץ, הוא תוקף את שני הבנימינים, הוא רוצה להראות שהוא יכול להיות ראש הממשלה הבא, הוא בקרב מול יאיר לפיד באופוזיציה להגמוניה, ומהבחינה הזאת, שמעו, היתרון הגדול, הקלף החזק של נתניהו במשך עשור לפחות, זה שאנחנו חיים פה טוב. בסוף אנשים אמרו לעצמם בקלפי, בוא נאמר לי, אני חי פה טוב, אני מצביע עוד פעם נתניהו, והקלף הזה נשחק. אני חושבת שזאת הסכנה הפוליטית של נתניהו, אם נצא רגע. אני אענה לך על זה. הקלף נשחק לא רק בישראל. קרן המטבע העולמית פרסמה את הנתונים עכשיו על תחזיות הצמיחה שלה הגלובליות. בהשוואה לאפריל, יוני ואפריל. ושימו לב, בארצות הברית הכלכלה הצטמקה ב-8%. באירופה הכלכלה הצטמקה ב-10%. זה מעיד שכל העולם הולך אחורה. המדינה היחידה שצמחה באחוז אחד בחודשיים שלושה האחרונים זה סין, צמחה באחוז אחד, כל העולם נפל בין 3-8, 9-10%, וזה המצב הכלכלי שמשפיע על כל העולם. נתניהו לא קוסם, והוא לא יכול לעשות מעשה קסם, הוא עושה מהלכים, חלקם ירגידו פופולריים יותר או פחות, חלקם דרושים במיידי, וחלקם מה שנקרא רצויים. אוקיי, בוא נראה מה המספרים אומרים. התמיכה של הישראלים, אני אמרתי נשחקת, אתה אומר לא בטוח. לא בטוח. היום סקר של דיירקט פולס, המכון שעומד בראשו מומו פילבר, ראוי גם להזכיר שהם הכי דייקו במערכת הבחירות האחרונה, באמת הצליחו לחזות את התוצאות, אומר ש44.4% מהישראלים סומכים בניהול המשבר הכלכלי על נתניהו. בניגוד לבחירי האוצר שסומכים עליהם רק 27%. הדבר הזה בהחלט הוא נתון מעניין, שכן לפי מה שאנחנו שומעים גם במקורות אחרים תקשורתיים וגם אצל חלק משרי הממשלה, האמון לכאורה נשחק הדק, את זה אומר בנט היום, אבל יאמר לזכות נפתלי בנט, הוא אומר היום, אני לא צריך לא לשכת שר, אני לא צריך עוזרים, תקראו לי, אני אגיע, אני רוצה לעזור במשבר הקורונה, כל הכבוד. כן, אבל צריך להגיד, בסופו של דבר, נתניהו הוא הדמות הכלכלית הכי חזקה שהייתה למדינת ישראל בשנים האחרונות, וצריך להסתכל מסביב, אני לא יודעת אם יש מישהו אחר שהציבור יכול לתת בו אמון, כמו שהסקר הזה אומר. אני חושב שהמסר שנתניהו רוצה להעביר אתמול זה קודם כל, אני משחרר... תסמכו עליי, אני כבר אני יודע. אני מבין כלכלה, אני הוצאתי את המשק הזה ממשבר גדול ב-2003-2004, תנו לי את ההזדמנות, אני משחרר קצת כסף לרמה רוחבית, פלט, כדי לסייע לכל האזרחים, מי יותר מי פחות, כן. ואני מאמין שזה יגרום לאנשים לפחות, נכון, אומרים מה אנשים יעשו עם 750 שקל. כן. אז יש כאלה שיכולו למסעדה ויש כאלה שיכניסו את זה למינוס. אבל אנשים ישתמשו בזה. בוודאי, בתקופה קשה, אז אין מה לעשות. אוקיי, אלל, תודה רבה שהיית איתנו. אנחנו מצרפים אלינו עכשיו את הפרשן הכלכלי שלנו, ארז צדוק. בוא, תחליף את אלל, שלום, שלום. לארז, יש תכונה מיוחדת, יש לו, זה נקרא קפיצת הדרך. הוא היה לפני רגע באולפן אי שם ברחוב יפו, והנה הוא כאן.
ואני הולך לחזור לאולפן תכף למהדורת החדשות. אז יפה מאוד, יש לו מטוס. בערוץ 20 יש המון המון כסף, ואת הטלנטים מעבירים ממקום למקום עם הליקופטר. טוב, אז אנחנו דיברנו עכשיו על העניין הכלכלי, המון ביקורת היום. אולי נתניהו חשב שהוא יביא כסף, ואנשים יגידו סוף סוף משחררים, וביקורת מימין ומשמאל. איך אתה מתייחס לזה? כן, הביקורת באמת מימין ומשמאל. ראיינו עכשיו בתוכנית הכלכלית כלכלן משמאל מקרן ברל כצנלסון, כלכלנית מימין מהשילוח, שניהם מעבירים את אותה ביקורת על הממשלה. אבל נתניהו יכול לצאת טוב מהסיפור הזה כלכלית? הוא עדיין יכול לצאת בסדר, אבל יש לנו 4 חודשים מבוזבזים, צריך להגיד את זה. הביקורת העיקרית היא על זה שאחרי 4 חודשי קורונה אין תוכנית כלכלית מסודרת, שולפים מהמותן, יורים סתם ניסיונות סרק כאלה ואחרים של כל מיני מענקים, פעמיים ביום יש לנו איזה מענק חדש. מצד שני, המערכת מסורבלת כבר שנים. והם אומרים, אם אנחנו עכשיו דחוף רוצים לתת כסף לאנשים, אם יש מצוקה קשה ויש מצוקה קשה, אז יהיו כאלה שיקבלו למרות שהם לא צריכים, אבל אנחנו עוקפים בכך את זה שזה ייקח עוד הרבה זמן. תראי, היה אפשר לתת את הכסף בקלות רק למי שצריך, מהסיבה הפשוטה שיש לנו כבר נתונים, אנחנו יודעים מי בחל"ת, אנחנו יודעים איזה עסקים צנחו 60% ויותר, מי צנח 40% ויותר, כבר יודעים את הנתונים. אז למה לא? למה לא? הם כבר מקבלים את הבונוסים, אז עוד קצת. אני לא יודע למה לא, זה לא מובן לאף אחד. נגיד בנק ישראל מתנגד לעניין, האוצר מתנגד לעניין, ואת יודעת מה, היום מפורסם גם מחקר שנעשה בארצות הברית באוניברסיטאות קולומביה ושיקגו, שמראה שהמענקים שארצות הברית חילקה, בארצות הברית הרי הוציאה צ'קים של $1,200 לאדם ו-$500 ו-500 דולר לילד. אדם שיש לו למעלה $3,000 בעוש לא השתמש בכספים האלה, זאת אומרת הצריכה שלו לא עלתה. מי שיש לו $500 ופחות בעוש, הצריכה שלו עלתה ב-44%. זה אומר שהמענק הזה לא מלא את הצריכה כמו שהממשלה קיוותה ורוצה שיקרה. אוקיי, אז דוקטור איתן לסרי, שגם היה יועץ שלו ראשי ממשלות, מה בכל זאת, למה זה כן חשוב? מי שחושב שסיוע כזה יוציא את המשק ממשבר לצמיחה, הוא משקר לעצמו. אז מה? מצד שני, יש פסיכולוגיה של כלכלה. אתה בא ואומר, אני מסתכל עליך רוחבית, אני נותן לך סיוע. בארצות הברית נתנו $1,200 לאדם, 2,400 לזוג, בבריטניה נתנו, אם אני לא טועה, 500, בבריטניה 500 לירות סטרלינג, ו-250 לילד, לירות סטרלינג. למה הם קיבלו את החלטה הזו בצורה של פלט ולא בצורה של מעמדות? כי עד שתעשה הבחנה של הכנסות, הוצאות, מצב סוציו-אקונומי, דירה או לא דירה, שכירות או בעלות, רכב, לא רכב, זה עושים במפקד האוכלוסין והדיור, לוקח שנה לעשות את זה. שנייה. נציגי האוצר כרגע לא מתים על הסיוע הזה. למה? הם רוצים את הדיפרנציאציה. הם רוצים לעשות את האבחון כדי לתת... אפשר לממן להם פסיכולוג. הם רוצים לתת למי ש... תממן להם פסיכולוגים הם לא מתים על זה. רק שנייה. מה אכפת לי אם הם מתים על זה או לא? זה לא מעניין אותי. אבל הם גורמי הביצוע. יש ממשלה, הם לא גורמי הביצוע. הם פקידים, הם צריכים לבצע, ויש ממשלה, והממשלה מקבלת החלטות, והם צריכים לקיים את החלטות הממשלה, ואם לא, אז שימוע, ואם עדיין לא מקיימים את החלטות, אז הם מוכנים. אני רוצה לעבור לנושא הבא, ממש במשפט. יש מה שנקרא STL, Street Level Bureaucrat, במינהל ציבורי, תלמד. ראש הממשלה מקבל החלטות עם שר האוצר ורוצה להוריד אותם לאגף התקציבים או החשב הכללי. שם יש פקידים שיודעים להערים קשיים, שאתה לא תראה את הכסף, לא יגיע. לכן, שנייה, נתניהו בחודשיים הראשונים נתן הוראות והוראות לא בוצעו בצורה מלאה. הודה מנכ״ל האוצר, לא עבדנו מהר. יש הזדמנות כרגע לרוץ מהר. מה אומר נתניהו? ניתן סיוע מיידי, פלט, נכון, הוא לא גבוה, הוא מדורג לכל המשפחות. מי שלא רוצה יכול תמיד לתרום, יש עכשיו כמה עמותות שקמו ותרמו, אבל אני נותן גם ביטחון קצת לבן אדם שאני מתייחס אליו. אני רוצה לעבור, לא, די, סיימנו את הנושא הזה. אני רוצה, כי אנחנו כבר עוד שנייה יוצאים לפרסומות, ואני נורא חשוב לי לשמוע ממך. דיברנו לפני כן, ואתה סיפרת שדיברת עם חברות, עם ראשי חברות השמה, שאמרו לך שיש להם תפקידים ויש להם משרות להציע, לא רק בדרג נמוך, גם בדרגים גבוהים, אבל אנשים לא באים. ישב אצלנו עכשיו בתוכנית הכלכלית מנכ"ל חברת השמה, שאמר לי שכמות העובדים שמחפשים עבודה היום
זהה פחות או יותר לכמות העובדים שחיפשו עבודה לפני המשבר, כשהיינו במצב של משק בתעסוקה מלאה. אנשים לא מחפשים עבודה, למה? כי העריכו להם את החלט עד יוני 2021. עכשיו, האבטלה עלתה באחוז וחצי, מ-4.2 ל-5.7, כולל חלט זה עדיין 21%. אנשים לא מחפשים עבודה. עכשיו, יותר מזה, ישב איתי עכשיו מנכ"ל חברה שהזמין 17 אנשים לראיון. 15 אנשים ביטלו לו אחרי שהעריכו את החלט, כי הם לא רוצים לעבוד, יש להם הזדמנות ללכת לים עד יוני. אז תגידו לי, מה זה הדבר הזה שמאחורינו? כלומר, האם זה באמת מחאה אותנטית של אנשים שאין להם כסף והם כועסים על ההתנהלות של הממשלה, או שהם פשוט רוכבים על הדבר הזה? אני רוצה לענות, רוב האנשים מלווים את זה כדי להעיף את נתניהו. רוב האנשים שנמצאים מאחורינו, צערי, לא באו בגלל האינטרס הכלכלי והמצב הכלכלי הקשה. רובם שייכים לאותה קבוצה ממומנת שמגיעה לפה בכל שבוע כדי להפיל את נתניהו, כדי לגרום למשפט בזק פה ברחוב ולא בבית המשפט, כדי להשתמש בזכות הפוליטית, הזכות הקנויה להם לשביתה, בשביל לעשות אנרכיה. אלה שנמצאים כאן, לצערי, הם פוגעים בהרבה חברים שלי שאיבדו פרנסה, איבדו עבודה. אותם סטודנטים, אותם אנשים, אנשי עסקים ועצמאים שנמצאים עכשיו בכיכר בתל אביב או במקומות אחרים ומפגינים, שהם באמת באים בגלל הבעיות הקשות שהם נמצאים ואליהם יקלעו, ואלה פשוט מפריעים ומזיקים למטרה שלהם. אני חותם על כל מילה. אתה רואה, אנחנו מסכימים? חותם על כל מילה. סליחה, תחתום לי פה, פה ופה. אנחנו יוצאים להפסקה קצרה, כבר חוזרים. נשוב אליכם. אוקיי, חזרנו אליכם, ומצטרף אליי עורך הדין יוסי פוקס, הפרשן הכלכלי של ערוץ, הפרשן המשפטי של ערוץ 20. גם בכלכלה, אתה הוא מבין בהכל, תשאלו אותו, בום, הוא מביא תשובות. בוא נדבר רגע על ההיבטים המשפטיים של ההפגנה שמאחורינו, ואחר כך על מה שאומרת אסתר חיות על הוועדה. בהחלט, תופעה חריגה בהקשר הזה של ההפגנות של האנרכיסטים מהשמאל, בימים האחרונים, נראה שלא אוכפים את התקנות שעת חירום, את ההנחיות בהקשר של הקורונה בהפגנות. שצריך להבין, כמו שמדינה יכולה להגביל את חופש התנועה, התרבות, הפולחן, בגלל מצב רפואי או מסכנת חיים, אתה דבר חל גם על הפגנות, גם התקנות לא החריגו אותם. זאת אומרת שאנשים עומדים צפופים ואין להם מסכה על הפנים, זה לא כמו שאנחנו באולפן, זה דבר שמעוגן. הדבר הזה הפרת חוק והמשטרה לא אוכפת את זה, זה דבר שלא הבנתי אותו. ואנחנו יודעים שכל הפגנה מביאה פה עוד התפשטות של המחלה, דבר שלא ברור לחלוטין. אנחנו בהמשך נדבר עם פנחס ולרשטיין, שהוא על הפגנות ותיק, ונשמע איך הגבילו לא פעם ולא פעמם את ההפגנות כאן של הימין ושל החרדים. ובואו נזכר מה היה ביום ירושלים עם הריקוד דגלים, עצמו את זה, לא נתנו. מה גם שאנחנו ראינו אמש התפרעות, כולל קריאות, כולל קריאות, כולל קריאות לרצח של ראש ממשלה, וניסיון לפרוץ לתוך בית ראש הממשלה. זה דבר חמור ביותר. אני אומר, רואים? אוקיי, כמו שאתם רואים, אנחנו מעצבנים כמה אנשים פה שהסתדרו. עוד בריון שפונה אחורה. כן, אבל הוא מבוגר, והוא זה, ואנשים לא מתייחסים אליו כמו לאנרכיסט, אבל בסוף יש פה הידרדרות כזאת שאני חושבת שאנשים על עצמם לא שמים לב, ואולי אני אגיד על זה משהו. דיברנו קודם, מי שרוצה שייכנס לדף הפייסבוק של ערוץ 20, יש שם קטע מצולם. לפני יומיים צילמתי שתי נשים שקראו תמונה של נתניהו, איך שהם ראו שאני מצלמת, פשוט נתנו לי מכה, ממש. סתירה כמעט. כן, הרביצו לי. רגע. עכשיו, אלה נשים שאני בטוחה שהן מתביישות, שהן רואות את עצמן בסיטואציה הזאת, וזה הסכנה הגדולה. יש פה אנשים שבאו בגלל איזושהי תחושה של מאבק, מאבק פנימי, הם לא שמים לב שזה מדרדר, הם לא מכירים את עצמם בסופו של דבר, ופה לדעתי הדבר מסוכן. אני נחזור, כי הוא ככה חתך לנו את מה שרצינו לדבר עליו. השופטת אסתר חיות, נשיאת בית המשפט העליון, אומרת, מנסים להלך עלינו אימים בהתקשר לוועדה שרצו להקים על ניגודי עניינים בתוך השופטים. מה אתה אומרת? אני חושב שזה מה שעשתה דבר חמור ביותר, אני אומר גם מדוע. הרי אם הייתה קמה הוועדה,
התנועה לאיכות השלטון מהשמאל הייתה רצה לבגץ ואומרת ומגישה עתירה נגד זה. זה היה מגיע לאסתר חיות. זה עדיין יכול לקרות. סמוטריץ' אמר שהוא מתכוון להעלות את זה שוב בוועדה. תראה מה קורה פה. החדירה של הרשות השופטת לתוככי הרשות המחוקקת עברה גבולות שלא ראינו כאן מעולם. מעולם. אין שום, ואני חושב שצריך להגיש תלונה לנציב הביקורת על השופטים. שוודאי מיד יבקר את השופטת חיות. זה בעיה שכל אלה כך יודעים, הם שופטים בדימוס, זה נכון, זה בעיה, זו קליקה אחת. אני רוצה לומר לכם, פה הדבר חמור במיוחד, משום שרשות מחוקקת רשאית לדאוג לכך שתהיה שקיפות גם אצל שופטי בית משפט העליון, שלא ישמור לי וישמור לך. لا. ומוציאים את עצמם, מוציאים בן אדם מהרשימה של אימנויות, מכניסים אותם, עושים דברים. שאם נבחרי ציבור היו עושים, היו שמים... רק נסביר, נסביר לה, אולי לא כל הצופים עוקבים אחר הכתבות של קלמן ליבסקין בעיקר. הרי כל שופט אומר את מי הוא מנוע לשפוט ועם מי הוא מנוע להיות בקשר, ומה שהשופטים עשו, כך הוכיח קלמן ליבסקין, זה שהם מחקו אנשים כשהם רצו לשפוט בתיקים שלהם והחזירו אותם אחר כך, כלומר מותר להם הכל, כן. למה אתה מתפלא? הלכנו לבחירות 3 פעמים, העם הלך להצביע, ובית המשפט מקבל את ההחלטות. הכנסת כבר לא רלוונטית, הרשות המחוקקת איבדה מסמכותה, הרשות המבצעת נמצאת על חצי רגל, והרשות השופטת השתלטה בפועל. אדם אחד שמכהן שנים בתפקידו, לא אותו אדם, אבל אותו אדם, היועץ המשפטי שהוא גם פרקליט, שהוא גם מה שנקרא, הוא יועץ המשפטי, התובע הכללי והיועץ המשפטי, ועכשיו הוא גם הפרקליט המדינה, אז הוא מתייעץ עם עצמו ומקבל החלטות עם עצמו על אותם תיקים. באחד התיקים הייתה מניעות, הייתה מניעות במשרד העבודה והרווחה, אם אני לא טועה, שביתו עובדת שם, והוא לא דיווח על כך בזמן דיון. את כל זה הוא עושה כשיש לו תיק פלילי פתוח במשטרה. דבר חסר תקדים מאז קום המדינה. חברים, עורך הדין יוסי פוקס, תודה רבה שהיית איתנו. אני רוצה לצרף, נחליף פה את הכיסאות. פנחס. שלום, פנחס ולרשטיין. שלום וברכה. רוצה קצת אלכוג'ל? במקום מים ויין, במקום אלכוהול, אנחנו מחלקים לך אלכוג'ל. זה מה יש בימינו הקשים, לא קונים אלכוהול, קונים אלכוג'ל. טוב. אתה מכיר את המדרכה הזאת? או-הו, אני מכיר את המדרכה, ואני מכיר גם חלק מהאנשים שעומדים פה עם חולצות שחורות. כואב לי הלב לראות חולצות שחורות עם כל הקונוטציה, אז נתייחס לדגל השחור. וואו, אני לא מבין, אני באמת לא מבין. הליברליזם החליט להיות נגד הדמוקרטיה. אתה ראית את המודעה הזאת שהם חילקו? תשים לב. רגע, אני רוצה שגם הצופים שלנו ישימו לב. מצור על בלפור, משמר הלילה, הכוחות המיוחדים, הם בעצם מאיימים על נתניהו שיהיה מצור, ואז הם כותבים מה עוד בתוכנית? תתכונן לבלתי צפוי. כן, לכן גם אמרתי את הפרדוקס. הרי זה לא באמת הבעיה שלהם, נתניהו. הרי מה, הם יהיו בהחלה, אם יהיה מישהו אחר, הם יהיו בהחלת הריבונות על יהודה ושומרון? הם יהיו בעד רפורמה בבית המשפט? בוודאי שלא. הם באמת אנשים טובים, חלקם לפחות, אליטה שגנבו להם את הדמוקרטיה. אין להם רוב בעם. גנבו להם לא את הדמוקרטיה, גנבו להם את השלטון. העם. מתברר להם שהעם לא איתם. אז הם כרגע עלולים לייצר כאוס. אם הם מדברים על דיקטטורה, החלטת הרוב של העם, מה אתם רוצים? אתם רוצים ללכת לבחירות? בואו נלך לבחירות. יש לכם סיכוי בבחירות? לא. זה לא אומר שאתם לא אנשים חכמים, אבל אתם קאט, לצערי הרב, באמת ליברליזם מוחלט שלא מוכן לקבל את הדמוקרטיה. עכשיו אני רוצה לשאול אותך כאיש הפגנות ותיק, כלומר, היית, אני מכירה איש הפגנות אחד ותיק במשפחה, אבל נשאל גם אותך. הם מתלוננים, מה פתאום פינו להם את האוהל, ומה פתאום מפנים אותם, ולמה לא נותנים להם רישיונות? ברוכים הבאים, מה שנקרא. ממתי איזושהי הפגנה באווירה של היום, על האווירה של פינוי גוש קטיף? קיבלנו פעם אחת הודעה בתקשורת מראש שמחר או במוצאי שבת תהיה הפגנה? כשביקשנו אמרו תקנו מודעות.
פה יש קמפיין של החברים בתקשורת שמנהלים את כל ההפגנות האלה. לא, אבל אני שואלת אותך על זה שהם עושים פה אוהל עם מאות אנשים. מה? את מצחיקה אותי. באמת, פה הרסו לנו. כמה פעמים חטפתי מכות. מכות וגרירות ומעצרים. אני הייתי פה בת 16, כאן על הכביש הזה. ובת 18, כשהיו את האוטובוסים המתפוצצים והפגנו, והיו פה סוסים, אני נרמסתי על ידי סוס, אז הם בוכים על האלימות המשטרתית? אין ספק שכואב להם. הם מרגישים שהם איבדו את העם. יש להם רק לא ביבי בראש, כאילו שחלופה ימנית אחרת תהיה מקובלת עליהם. איתן, רוצה לשאול משהו את פנחס או להגיד? קודם כל, פנחס, זכויות רבות יש לך, בעיקר בהתיישבות, כן. ובחלוציות הישראלית. כן. אני יכול לומר שגם אני, כאיש ליכוד, כן. בהרבה מקרים גם חלקתי עליך, כי אני נחשב בפלג המרכזי שבעד פשרה, אבל לא בעד התאבדות. לזכותו יאמר, הוא אמנם ייעץ לאריק שרון, אבל הוא נפרדו דרכם לפני ההתנתקות. אני קראתי את הרעיון, את מה שכתבת. אז קודם כל, כן. אני רוצה, התנאים שאתם הפגנתם זה לא התנאים האלה. השוטרים ששלח עליכם אותו סגן ניצב או ניצב משנה. למה? ניצב שעכשיו היה במשפט. נכון. מה היה בכפר מים? ניצו שחם בכפר מימון. ניצו שחם שאמר שבור להם רגליים, תכניס בהם מכתזים. כן, ואני כן. רוצה מעצרים, הרבה מעצרים. מעצרים. ביום אחד, בדקה אחת, בכפר מימון, כל הנהגת מועצת יש"ע קיבלו מכות. לא חשוב איפה עמדנו. אלה שעמדו בשער, אלה שעמדו בזה, בצורה יסמניקים הגיעו אלינו. מי אז יצא בתקשורת להגן עליכם? הרי אמיר אסקל שנעצר מיד, כל התקשורת הייתה מזועזעת, איך עצרו טייס? הרי זה, יש פה איפה ואיפה כמעט. ברור, ושכבוד שר השיכון, תת אלוף בדרגתו, איפה איתן, יצא פצוע מהמונה, מישהו כיסה את זה בתקשורת בזעזוע? בוודאי שלא. אין שום ספק. שהקבוצה הזאת והקבוצה בערוץ 12 ובערוץ 13 ו-11 זה אותה קבוצה. אני רוצה לחזק אותך בשלושה דברים. אחד, ברק ולפיד מעורבים פה בתמיכה בהפגנות שהן לא חוקיות, הן בעייתיות, הן לא באו על נושא הכלכלה. רגע, אנחנו ממש יכולים להגיד את זה. לפיד, אנחנו יודעים. אגב, לפיד היה הראשון רק רגע. שאמר יהיה אותם. אלימות. לא, שנייה, אבל לפיד ביקר אלימות, את המפגינים. אז הוא אמנם אומר בלי אלימות, אבל הוא כל הזמן דיבר לפיד על זה. ביקר את... חייל של לפיד שיושב עכשיו בבית, במה שנקרא מעצר קורונה, קרא למרד, אמר, אל תשמעו להחלטות הממשלה, אל תבצעו אותם. עידן רול, ולפיד... כנסת בימין שעושה את זה. ולפיד לא יצא נגדו, לפיד לא תיקן אותו, ובאותה צורה, לדעתי, הם מצטרפים לאותה מכחישי קורונה, שיוצרים נזק לציבור. הכאב לב, שזה באמת חבורה שאיבדה... אני יכול לקבל חלק מהטענות שלהם, אבל עמדו את רוח הציונות. אין פה סממן... אני גאה לראות פה קצת דגלי ישראל, בין היתר. באמת חשוב, וזה מצחיק, כי הייתי צריך, זה צריך להיות מובן מאליו. אבל אני מרגיש של אובדן דרך שלהם. הם לא יקבלו שום תפיסה ימנית, זה לא שייך לנתניהו כן או לא. וכואב הלב שהגענו למצב של ליברליזם כלל מערבי מאבד את הזכויות של מדינת לאום יהודית בארץ ישראל. פנחס ולרשטיין, תודה רבה שהיית איתנו. ערב תודה. טוב. תהיה בריא. מה אנחנו עכשיו? לפרסומות הממשיכים? ממשיכים. אז הנה אנחנו עם המרואיין הבא שלנו, אהרון שוורצמן, שלום, ברוך הבא. אור, הנה זה... תתכבד באלכוהול ג'ל. אנחנו אמרנו שבפעם הבאה יהיה משקי אלכוהול, בינתיים זה רק ג'ל. גם משהו. אתה עובד סוציאלי כמה זמן? אני 10 שנים עובד סוציאלי, מדריך צוות בלשכת רווחה. וחשוב לנו מאוד המאבק של העובדים הסוציאליים, אנחנו משתדלים בכל תוכנית לדבר על כך, כיוון שאנחנו יודעים שהחברה שלנו, החוסן החברתי, בעיקר בימים כל כך קשים, היא בין השאר, בזכות אותם, מי שיכולים לעשות, לחזק את החברה במקומות החלשים שלה, ואלה העובדים הסוציאליים. אני אשאל אותך שאלה קצת חודר. אני רק לציין רק משהו אחד קטן לפני, שהמאבק שלנו הוא א-פוליטי. כלומר, כל מה שקורה כאן מסביבנו לא קשור למאבק שלנו. המאבק שלנו היה, הוא כבר מתנהל
לא מעט שנים. אגב, הם מנסים לרכב גם על המאבק שלכם. אוקיי, לכן חשוב לי להדגיש את זה. לא קשורים בכלל להפגנה הזאת. ודאי. ועכשיו נשאל אותך שאלה קצת אולי מביכה, אתה לא חייב לענות. איזה תואר יש לך וכמה אתה מרוויח? תואר שני, תואר שני קליני, כן? באוניברסיטה העברית, וכולל גם קורסים נוספים, קורס חוק נוער ועוד קורסים נוספים, והמשכורת שלי 9,000 שקל. 9,000 שקל, אבל חשוב לציין שזה כולל קולנויות. שעות נוספות ודברים שהם מעבר למשכורת. קולנויות שזה לוקח חלק נכבד מתוך השכר. ברשותך, אני רוצה לחזק את נושא העובדים הסוציאליים. כשניצחנו את הבחירות עם אריאל שרון ונתבקשתי להכין לו נייר לקבינט החברתי-כלכלי על האוכלוסיות שצריך לטפל בהם נקודתית, האוכלוסייה הראשונה או השנייה היו המורים והעובדים הסוציאליים. הטענה שלי הייתה שהעובדים הסוציאליים מקבלים משכורת נמוכה, מטפלים בעשרות מטופלים כאלה ואחרים ברווחה, לא מתוגמלים כראוי, לא מאורחים כראוי, ולצערי ההפגנות שלכם כרגע לא כל כך זוכות להעדה, כי יש הפגנות רשניות יותר, ולצערי גם בגלל המצב הכלכלי יש כאלה שהם תופסים את זה כלפני קריסה כלכלית, אז הם כאילו מרגישים שהם במצב הרבה יותר חשוב. אני אומר לך, הנושא של העובדים הסוציאליים נדון אתמול אצל שר האוצר, אני לא יודע עדיין מה הוחלט, אני מקווה מאוד שיבואו לקראתכם וימצאו פתרון, כי אתם המגדים והמחתים בשטח שמטפלים באוכלוסייה הקשה, ומגיע לכם על זה ציון לשבח. אנחנו ממש לקראת סיום לצערי, אז אני רוצה לשאול אותך על עומס העבודה, כדי שיבינו קצת את הפרופורציה. אני דיברתי עם נשים עובדות סוציאליות שעובדות משרה מלאה, ולפעמים חלקי משרה, וצריכות השלמת הכנסה. כן, בהחלט. זאת אומרת, כי אין מספיק, זאת אומרת, זאת לא הבעיה. כיום אין בעיה עם משרות מלאות. אישה שרוצה יכולה לעבוד משרה מלאה ברווחה, אוקיי? הבעיה זה השכר כמובן, שוב. אני רוצה לציין משהו חשוב מאוד. אנחנו נמצאים עכשיו, אחרי אפשר לומר, 8 שנים של הרפורמה בשירותים החברתיים, אוקיי? אני לא יודע אם שמעתם על זה. הייתה רפורמה בשירותים החברתיים שכלל עבודה של דיגיטציה של כל המערכות, של כל אין יותר מסמכים וניירות וכל הדברים האלו. אנחנו עובדים היום ממוחשב הכל. כן. בכלל עוד המון המון חלקים, דרכי ההתערבות, המדידה, שיטות המדידה של התוכניות התערבות, רק מילה אחת בעניין הזה, והעובדים השקיעו מאמצים אדירים, כל אחד ואחד בתחומו, כדי באמת להוביל את הרפורמה הזאת. אבל זה הכל טוב ויפה בעניין הטיפול. עניין השכר נשאר הרבה הרבה מאחור. אז אנחנו מקווים, כמו שאמרנו, שבאמת המאבק שלכם יספרי. תודה רבה לך. בהצלחה. אנחנו להפסקה ממש קצרה. אריה אלדד, קצין רפואה ראשי לשעבר, חבר כנסת, עיתונאי, נמצא כאן גם עם ספר חדש, ועם התובנות שלו על מה שקורה כאן, אל תחו לשום מקום. חזרנו אליכם כאן מרחוב עזה מול בית ראש הממשלה ליד רחוב בלפור. דוקטור איתן לסריק איתי כאן. ערב טוב. ערב טוב. ומצטרף אלינו פרופסור אריה אלדד, קצין רפואה ראשי לשעבר, זה הדבר ראשון שאני אומרת, כי בעניין הקורונה, וחבר כנסת ועיתונאי, ועכשיו הוציא את הספר הזה שאני מקווה שאנחנו נספיק גם לדבר, כי הוא מאוד מאוד מעניין. קודם כל, מה אתה חושב על מה שהולך מאחורינו? ואני לא יודעת אם אתה ראית את המודעה המדהימה הזו. ראיתי, כן. מצור על בלפור. מה, הכנסת אורחים זה מסורת יהודית עתיקה. אבל לא שמעתי שהאורחים מכניסים את עצמם בכוח למקום שהם לא רצויים. אנשים נואשים עומדים במדרכה השנייה. הם נואשו מהדמוקרטיה. הם נואשו אפילו מבית המשפט העליון. והם גולשים באמת במדרון חלקלק שהם לא יהיו מסוגלים לעצור אותו, אלא אנרכיה. אתה מודאג מאלימות? אני לא מודאג מאלימות, אני יודע שהיא תבוא, אני יודע שחלק מהאנשים שם מחפשים אותה, כי הם רוצים את התמונות האלה, הם רוצים, הם מאמינים. אנרכיסטים תמיד האמינו שדם משמן את גלגלי המהפכה, והם מחפשים את זה. לכן הם קוראים להפר את צווי הקורונה, לכן הם קוראים לעלות בלפידים על בלפור, לכן הם קוראים להפיל את הבסטיליה. מדובר באוכלוסייה אלימה. אני רואה פה אנשים מבוגרים, היה פה בחור מכפר אופין, איך זה מסתדר כל הדבר הזה? היו מיליון בכיכר תחריר,
של אנשים במצוקה, והיה מספיק 10,000 אנשי אחים מוסלמים נחושים שיודעים לעבוד, שידעו לקחת את המיליון הזה ולעשות איתם הפיכה. האנשים שעומדים על המדרכה, רובם אנשים תמימים, בהם רוצים משפט צדק ומשפט אמיתי, והיו רוצים ראש ממשלה בלי כתבי אישום, הם הפיונים, משחקים איתם, כוחות גדולים מהם, שהם אפילו לא מודעים לזה שהם חיילים בשירותם. הם האידיוטים המועילים של הניסיון הזה. אני חושב שאתה צודק, זה עצוב מאוד. הקבוצה הזו באה בכוח לעשות שינוי לתוצאות הבחירות, היא לא מקבלת אותה, וגם אם אותם אנשים תמימים רוצים באמת משפט צדק לראש הממשלה, הם יכלו לומר את זה אחרת ולהביע את זה אחרת. אוקיי, אני רוצה שנספיק... בית המשפט זרק אותם. אני רוצה שנספיק לדבר על הספר הזה. יצא לך בצבעים דומים לפלייר שלהם. כן, העצים והשבבים, הפרק האחרון של הלכי, ואתה כבנו של לוחם לכי, כותב את הספר הזה, כי מה בוער בך בבטן? אני גדלתי 500 מטר מכאן, ברחוב הברבנל. ובבית אבא, אני תמיד ידעתי שיש מחתרת אחת, המחתרת. אחר כך נודע לי שהיו עוד כמה גופים. אבל מכל מה ששמעתי מאבא שלי, הפרק האחרון של הפילוג בתוך לכי, של המחלקות הגדולות בין ימין ושמאל, בין ילין מור ואבא שלי, היה כנראה גדול על ילד קטן, שבעיקר הסיפורים של הפעולות והפיצוצים וההוצאות להורג של האנגלים. ושנים אחר כך הגעתי לסיפורים האלה, ורק לאחר מותו גם שמעתי ממנו סיפורים שלא שמעתי קודם. לפני מותו. שנים אחרי מותו שמעתי דברים שהוא לא סיפר. חיסול של מחתרת פולנית שהייתה פה על פי פקודות מברית המועצות שניתנו לילין מור להרוג כאן, וביניהם אחד שהיה סגן הקונסול הפולני, שהיה ידיד נפשו של יאיר, שנתן נשק ליאיר ב-1938, שאף אחד אחר לא עזר לו. וגם הדברים האלה היו שם, וגם חיסולים פנימיים. אז אתה בעצם לוקח את הפרק האחרון של הלכי, ומראה שמה שהיה שם זה שהיה גוף מאוד מאוד חזק, שרצה להילחם, וכשבעצם כשהבריטים עזבו, הם לא ידעו מה לעשות עם עצמם, וזה הוליד הרבה מאוד מצוקה פנימית, וגם מין ירי לכל הכיוונים. הדבק היחיד שחיבר את החרדים ואת הלאומיים ואת הקומוניסטים ואת הכנענים בלכי, והיא הייתה מחתרת מאוד הטרוגנית, הדבק היחיד היה המלחמה בבריטים. במאי 47 הבריטים מודיעים לאום, אנחנו רוצים לעזוב, תגידו לנו מה לעשות. ואז אותם חילוקי דעות שהיו אבל נעלמו קודם, כי הייתה מלחמה באנגלים, התחילו להתרחב. ובאמת אנשי לכי לא ידעו אם מחר בבוקר הם קמים להמשיך להרוג אנגלים. ובתוך המבוכה הזאת נתגלו הפולנים והחיסון הפנימי, והאור, נקודת האור הראשונה והאחרונה בתקופה הזאת שהייתה אפלה מאוד, נקודת האור האחרונה הייתה הרגע האחרון שהם התאחדו בהחלטה משותפת והוציאו להורג את ברנדוט 500 מטר לשם. אנחנו לא נדבר עוד על הספר הזה, כי מי שירצה ממש מוזמן לקרוא, וזה מאוד מאוד מעניין. לסיום, אני רוצה לנצל את זה שאתה רופא, ואני רוצה לנצל את זה שאתה למד היטב ומעורב בכל מה שקשור לקורונה בעולם, שנפנה לצופים שלנו ולהסביר להם. אנחנו דיברנו על הממשלה ומה הם עשו טוב ומה הם עשו טוב, על האחריות האזרחית האישית של כל אחד ואחד. בבקשה. האחריות האישית שלנו היא באמת ללכת עם מסכות, לשמור על הבידוד החברתי ועל המרחק החברתי, לשטוף ידיים ולנקוט בכללי היגיינה אישית. והממשלה צריכה בשלב הזה להכריז על סגר לשבועיים, אבל לא לצאת ממנו בלי תוכנית לגמרי מסודרת מה עושים ביום למחרת. כי אם יצאו בלי תוכנית לאומית, נחזור בדיוק למצב שאנחנו נמצאים כרגע. רגע לפני שאתה אומר, אני רוצה להגיד לכם, אני היום נחשפתי לפוסט בפייסבוק, אני לא יודעת אם אתם יכולים לראות את זה עכשיו, של אחות בקפלן, שטיפלה באישה שנכנסה עכשיו לטיפול נמרץ קורונה, כי הנכדה שלה הלכה למסיבת סוף י' ב' מחתרתית.
אל תעשו את זה. אל תתחרטו אחר כך על מה שאתם עושים. תשמרו על ההורים שלכם ותשמרו על הסבים והסבתות שלכם. אני חושב שהשילוב של האחריות של האזרחים, התושבים, ביחד עם המדיניות שהממשלה קובעת, זה הלימה מסודרת, חייבת ללכת יחד. הממשלה לא דואגת לעצמה, והציבור לא יכול להשאיר את הכל לממשלה. האחריות האישית של כל אחד מאיתנו, ואני מתחיל בי. אני מסתובב מסכה לכל מקום, אבל גם אני לא 100% מושלם, מוריד לפעמים, מחזיק, מוריד לחצי עד הסנטר, צריך להודות בזה, האחריות היא גם שלנו, ואני רוצה להחמיר אותם שני בתי ספר בשרון וביבנה, שהלכו למסיבות תלמידים כשההורים התחפשו לחתן וקלה, כדי למצוא סיבה לאותו שוטר שיגיע ולומר לו אנחנו באמצע חתונה, ו39 תלמידים נדבקו, זה אחריות אישית של אותם הורים, זה כישלון מוסרי. חד משמעי. ולכן החלק שלנו הוא חשוב מאוד. וכשאתה שומע על נבחרי ציבור, נבחרי ציבור, חברי כנסת שקוראים להפר את הוראות הסגר כשיוטלו, אתה מבין שהאנרכיה שמובילה את ההפגנה הזאת מובילה גם אותם בהצהרה הזאת, כי הם מחליטים שעד שלא יהיה יותר רע והרבה יותר רע, ולכאורה הם רוצים שהמגפה תתפשט ושתפיל חללים, כי אולי זה יפיל את השלטון. תודה רבה פרופסור אריה אלדד, תודה רבה לך דוקטור איתן נסרי על השעה הזאת, תודה רבה, תודה לכם שהייתם איתנו, ליטל שמש מעבירה את השידור אלייך, כאן מרחוב בלפור, פינת עזה.